קנטו, המשולג והקרה כרגע. האימון טוב, האמת אחד הטובים שיכולנו לעשות בתקופה האחרונה, כי רוב השחקנים הפצועים והחולים והעייפים חזרו והשתתפו בטוב. משחק מאוד חשוב מחר. משחק הוא בין המשחקים המאוד מכריעים של הטופ 16. ואנחנו בעולם לא קל, העולם שבו הפסידה רק פעם אחת קנטו. ועוד ההתייחסות לחשיבות של המשחק. אבל אנחנו פה בשביל לתת את הכל כדי לנצח, ופה מבלי לחשוב או להתחשב בשום תירוץ למשהו אחר. Let's go!